פשוט קיבלו הוראה לזרוק את התמונות בפח, באכזריות קוראים אותם וזורקים. תצלם אדוני, תצלם. אם זה לא היה מתועד, היה קשה להאמין שפקח עירוני תולש ומשחית כך את תמונותיהם של חללי צה"ל במלחמת חרבות ברזל וזורק אותן הישר לפח ברחוב. בשבועיים האחרונים נתלו בכל רחבי העיר בחדרה תמונותיהם של חללי צה"ל עם הכיתוב עד הניצחון. ייתכן מאוד שבני המשפחות לא נתנו את הסכמתם לשימוש בשמותיהם לצורך הקמפיין. כך או כך, ההנחיה שניתנה לפקחי עיריית חדרה להוריד את התמונות באופן גורף כבר יצרה פגיעה ברגשות הציבור וגם פגיעה בכבודם של גיבורי ישראל. האזרח הנסער שתיעד את המקרה הוציא את התמונות בחרדת קודש מהפחים, ושהבחין הפקח שאין בכוונת האזרח לוותר, עזב את המקום וויתר על תלישת התמונות בתחנת האוטובוס ועל עמוד החשמל. העירייה של חדרה פספסו את התמונות בתחנת אוטובוס. בכל העיר הורידו, זרקו בזבל ופה פספסו אותם. הסרת התמונות יכולה להתבצע מכוח חוק עזר עירוני, אשר אוסר על הצבת שילוט על עמודי תאורה. אך בעיריית חדרה טוענים לא זו ההנחיה שניתנה לפקח. תגובת עיריית חדרה: הסרת התמונות נעשתה במקומות שיש הפרעה למשתמשי הדרך, חסימת שדה ראייה וכדומה. וכל התמונות שהורדו עד עכשיו הוסרו באופן מסודר, עם כל הכבוד הראוי ללוחמים.